אזרחי ישראל היקרים, ערב טוב. מאז תחילת המלחמה, הבהרתי שאנחנו במאבק מול ציר הרשע של איראן. זאת מלחמת קיום מול טבעת חנק של צבאות טרור וטילים שאיראן מבקשת להדק סביב צווארנו. בנאומי בקונגרס לפני ימים אחדים, ציינתי שלוש זרועות עיקריות של ציר רשע זה. חמאס, חות'ים וחיזבאללה, שלושת החטים. בימים האחרונים הנחתנו מכות מחץ על כל אחת מהן. לפני שלושה שבועות תקפנו את רמטכ"ל חמאס, מוחמד דף. לפני שבועיים תקפנו את החות'ים באחת ההתקפות הרחוקות ביותר של חיל האוויר. ואתמול תקפנו את רמטכ"ל חיזבאללה, פואד שוקר, המכונה מוחסן. בשם אזרחי ישראל, אני מבקש להביע הערכה עמוקה לצה"ל ולשב"כ, לאמ"ן ולחיל האוויר, ולכל זרועות הביטחון, על ביצוע מדויק בשלוש חזיתות שונות. בתקיפה אתמול חיסלנו את סגנו של נסראללה. מוחסן היה האחראי הישיר לטבח הילדים והילדות היקרים שלנו במג'דל שמס. הוא היה אחראי לרצח אזרחים ישראלים רבים אחרים. הוא היה אחראי למתקפה הבלתי פוסקת על אזרחינו ביישובי הצפון בתשעת חודשי המלחמה. הוא היה אחד הטרוריסטים המבוקשים ביותר בעולם. ארצות הברית שמה פרס של $5 מיליון על ראשו, ולא בכדי. הוא היה מעורב ברצח 241 חיילים אמריקנים ו-58 חיילים צרפתיים בביירות בשנת 1983. הוא היה גורם מרכזי בקשר בין איראן לחיזבאללה והיה אחראי על מערך הטילים של הארגון. לפני ימים אחדים, בביקורי במקום הטבח הנורא במג'דל שמס, ראיתי את עומק היגון של המשפחות שעולמן חרב עליהן. אמרתי לאחינו ואחיותינו הדרוזים, אחים אנחנו, יש בינינו ברית חיים, והברית הזאת מתהדקת עוד יותר בימי יגון ואבל. רצח הילדים החפים מפשע התווסף לסבל הבלתי פוסק של תושבי הצפון יקירנו, שהוגלו מבתיהם ושספגו פגיעות קשות ביישוביהם, ועל כך לא נשתוק. סגרנו חשבון עם מוחסן ונסגור חשבון עם כל מי שפוגע בנו, כל מי שטובח בילדינו, כל מי שרוצח את אזרחינו, כל מי שפוגע במדינתנו, דמו בראשו. אזרחי ישראל, ימים מאתגרים לפנינו. מאז התקיפה בביירות נשמעים איומים מכל עבר. אנחנו ערוכים לכל תרחיש ונעמוד מלוכדים ונחושים מול כל איום. ישראל תגבה מחיר כבד מאוד על כל תוקפנות נגדנו מכל זירה שהיא. אזרחי ישראל, כבר בימים הראשונים של המלחמה אמרתי שהיא תארך זמן ושהיא תדרוש מכולנו אורך רוח. אני חוזר על כך גם היום. מזה חודשים אין שבוע שלא אומרים לנו, לא אומרים לי, מבית ומן החוץ, סיים את המלחמה. לסיים את המלחמה כי מיצינו מה שאפשר להשיג, ובכלל אי אפשר לנצח. לא נכנעתי לקולות האלה אז, ואני לא נכנע להם גם היום. לו היינו נכנעים ללחצים הללו, לא היינו מחסלים את בכירי החמאס ואלפי מחבלים, לא היינו משמידים תשתיות טרור ותשתיות תת-קרקע נרחבות של החמאס, זה פשוט היה נשאר אצלם. לא היינו משתלטים על ציר פילדלפי ומעבר רפיח, צינור החמצן של החמאס שנותן להם להתחמש ולהשתקם. ולא היינו יוצרים את התנאים שמקרבים אותנו למתווה שגם יחזיר את חטופינו וגם יאפשר לנו להשיג את כל מטרות המלחמה, להשיב את כל חטופינו, לחסל את היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס, להבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל, ולהחזיר את תושבינו בדרום ובצפון בבטחה לבתיהם. את כל ההישגים שהשגנו בחודשים האחרונים, השגנו כי לא נכנענו, וכי קיבלנו החלטות אמיצות על אף לחצים רבים מבית ומן החוץ. ואני אומר לכם, זה לא היה פשוט. הייתי צריך להדוף הרבה מאוד לחצים. אבל מעל הכל, השגנו זאת כי הלוחמים שלנו, הן בסדיר והן במילואים, בצה"ל, בשב"כ, במוסד ובמשטרה, הם לא נכנעים. הם נלחמים כמו אריות, הם נחושים לנצח. ואני, יחד עם עם ישראל, מגבה אותם באהבה גדולה ובאמונה גדולה בצדקת דרכנו. אנחנו לא שוכחים לרגע את המשפחות השכולות שאיבדו את היקר להן מכל,
את משפחות החטופים שמייחלות לשובן של יקיריהן, ואת פצועינו שנאבקים בגבורה על שיקום חייהם. בזכותם ובזכותכם, אזרחי ישראל, יחד נלחם, ובעזרת השם, יחד ננצח. Thanks for watching. Drop a comment below. Don't forget to like, share, and hit subscribe to stay updated with our latest content. Until next time, stay informed and inspired. This is Dejobnik signing off.